צדיקים לפני שאני הולך, איזה שלוש בתים יפים ככה וזהו. הבסלי, פינטו, אבוחצירה או עובדיה יוסף. תגיד להם איך עושים האלה שחוזרים בתשובה ומתלהבים בילדי שגיב יעקב, נשמע את הצחוקים. או, מרן קניאבסקי אבוחצירה. אני מזה אשכנזי וגיאל נאחרי. מה עם הספר שנגמר שיעור תורה? שוטפים, תעדי סגיב יעקב. חלפי אותי עם היום. די, די. תיבתי. תיבתי, מלחימו. סך, עכשיו סך. מהתחלה אפס? כן, סך. יאללה, סך. איי, זכור לנו חורת משה וצדקתו על כל שם. לא, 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 הנה, הנה.